טוב, אנחנו מתחילים, ערב טוב לכולם. ערב טוב לכולם. הילה, מה שלומך? מצוין, מה שלומך? בסדר, תראית עסוקה. עסוקה, כן, אנחנו עסוקים. זה הזמן להיות עסוקים, לא כמה ימים לפני בחירות? 14 יום, חברים, אנחנו 14 יום לפני הבחירות, יום הבחירות המקומיות ב-27 לפברואר. יש המון אנשים ששואלים אותנו, מה, יש בחירות? אנחנו פוגשים אנשים ברחובות, בבתים. מה, יש בחירות? כן, חברים, יש בחירות מקומיות ב-27 לפברואר, זה בדיוק בעוד 14 יום, וזה משהו שמשפיע מאוד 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 על החיים של כולנו, חברים. בחירות מקומיות משפיעים על החיים של כולנו, על איך ייראו החיים שלנו בעיר, על הביטחון האישי שלנו בעיר, על רמת הניקיון ורמת השירותים העירוניים, ואיך תיראה התכנון ובנייה, איך תיראה העיר, מה חשוב, מה לא חשוב, ניקיון, חוגים, חינוך מיוחד, יש כל כך הרבה נושאים. תכף אילה, אני אבקש ממך ככה לעבור על כמה נושאים שמתוך המצע בחירות שלנו, אני מציג אותו ככה למצלמה, קוראים לזה מצע בחירות, אבל אנחנו קוראים לזה תוכנית עבודה, כי בעצם ממש בשבוע האחרון הפצנו את תוכנית העבודה שלנו בכל בתי האב בקריית אתא. אני מקווה שכולם קיבלו פיזית, ומי שלא קיבל פיזית יוכל להיחשף את זה גם בדיגיטל, בעמוד שלנו, ויש פה תוכנית עבודה רצינית מאוד בהמון נושאים, שבעצם המטרה של כל התוכנית הזאת זה להפוך את קריית אתא לעיר הרבה יותר טובה, ושהתושבים שלה ייהנו באמת לחיות בעיר הזאת. אז בוא נתחיל, אילה, ובואי נדבר על תוכנית העבודה. מה את מתכננת לקריית אתא בחמש שנים הבאות, אחרי שתיבחרי בעזרת השם והתושבים לראשות העיר? אז קודם כל, רואי, ערב טוב. שמחה להיות כאן יחד איתך. אתה מתרגש, רואי? אני מתרגש, את האמת שכן. אני חושב שהולך לקרות כאן משהו גדול מאוד, ושאחרי 28 שנה של עם אותו ראש עיר, ואנחנו חוזרים ואומרים, יעקב פרץ עשה הרבה דברים טובים למען קריית אתא, ובטוח שיש דברים שאפשר לזקוף לזכותו, אבל אנחנו מדברים כאן על 28 שנים של כהונה. דרך אגב, יעקב נבחר ב-1996, אני הייתי בן 16, עוד לפני הצבא, כל כך הרבה דברים השתנו מאז, העולם כל כך השתנה. כל מה שקשור לרשויות מקומיות ומוניציפלי, העולם השתנה, ואנחנו עדיין עם אותו ראש עיר. אני חושב שקריית אתא צריכה להתקדם, אז אני מתרגש, הולך להיות משהו מאוד מאוד גדול, ואנחנו חלק ממשהו מאוד מאוד גדול. מה, את מתרגשת, אילה? האמת שלא. לא מתרגשת? אין לי זמן להתרגש. אנחנו עובדים סביב השעון, כי באמת אכפת לנו, אנחנו מבינים את גודל השעה, אנחנו מבינים שיש בחירות פעם בחמש שנים, וחשוב לנצל את הזמן הזה, חשוב שתושבים יצביעו לפי צו מצפונם, לא משנה אלינו או לא אלינו, כמובן שאני אשמח שאלינו, אבל הכי חשוב שישתמשו בזכות הדמוקרטית שלהם ללכת ולהצביע. אני יכולה להגיד לך, רואי, אני חושבת שהבחירות המקומיות, דיברנו על זה דרך אגב היום בכנס באוניברסיטת חיפה, הבחירות המקומיות בעיניי אפילו יותר חשובות מהארציות. הן מדברות על החיים שלנו. הבחירות הארציות מתקיימות, כמו שאומרים, כל דקה וחצי, מסכימים, לא מסכימים, כן, אתם יודעים. פה זה בחירות של פעם בחמש שנים. פעם בחמש שנים אתם מחליטים מי ירזיק את ההגה, מי יוביל את העיר, ואיזה מדיניות הוא מוביל. לכן אני יכולה לבוא ולהגיד לכם, שאלו אותנו הרבה זמן, לפני המלחמה האמת, מה האג'נדה שלכם, מה אתם מובילים, מעבר למה שאתם קידמתם בכל החמש שנים האלה, שזה שקיפות ושיתוף ציבור, מה הפרויקטים אם אתם עכשיו מקבלים את ההנהגה, מה אתם יכולים להוביל. עכשיו, בהרבה מקומות הולכים, עושים דף נייר, כמו שאומרים, צטלה, קטן כזה, נעשה משהו כזה, נעשה, הכל בכללי, הכל משהו כזה, נקדם את הצעירים, נביא כסף לדתיים, נעשה טוב לכולם, נשפץ את הרחובות, כזה משהו נורא נורא כללי. אמרתי, אצלנו לא. אנחנו רוצים שמה שאנחנו אומרים,
הוא באמת אפשרי. תוכנית אמיתית של הרעיונות שלנו. דברים מעשיים. לכן הוצאנו את החוברת הזאת. היא בת 20 עמודים. בנוסף לחוברת הזו, יש עוד חוברת של מוכנות לחירום. ובעצם החוברת הזו היא מאוד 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 משמעותית, כי היא נותנת מעטפת מאוד גדולה. אנחנו חושבים שקריית אתא לא הייתה מספיק מוכנה לחירום, וצריך להיות מוכן לחירום בשגרה ולא רק בחירום. ומעבר לזה, איך החיים שלנו הולכים להיראות בקריית אתא? אז אני מדפדפת יחד איתכם קודם כל קצת פרטים עליי, מההתחייבות שלנו למינהל תקין, החבורה שלנו, האנשים המגוונים שיש לנו. יש לנו דתיים, יש לנו חילונים, יש לנו חרדית שמטעמי צניעות וקשה לא להופיע על התמונה, אנחנו מכבדים את זה כמובן. יש לנו הכל מהכל, כי אכפת לנו שאנחנו נהיה מיקרוקוסמוס של קריית אתא. אנחנו כאן למען כלל התושבים. שואלים אותנו, למה אתם לא מחוברים למפלגה ארצית כזו או אחרת? אנחנו חושבים שיותר חשוב לנו לקדם את הערכים של תושבי קריית אתא, את הצרכים של תושבי קריית אתא. ולכן אנחנו לא רוצים להיצבע פוליטית, לא ימינה, לא שמאלה ולא מרכז. כי זה פשוט לא רלוונטי, אנחנו לא הולכים לחלק את ירושלים, אנחנו הולכים להתעסק בחיים של התושבים. לא הולכים לקבל החלטה על יציאה למבצע צבאי. בדיוק, אנחנו מתעסקים במה שרלוונטי אלינו, ולכן הבחירות האלה כל כך כל כך חשובות, כי הן מדברות הלכה למעשה על החיים שלנו, איך הרחוב שלנו יראה, איך הבית שלנו יראה, המוגנות שלנו, השמירה על העיר שלנו, על הניקיון שלה, על החזות שלה, על התרבות שלה, על הקהילתיות שלה, על האופי שלה. ואתה יודע, אני רוצה שנייה, לפני שאני ממשיכה עם החוברת, אני שאלתי הרבה אנשים, מה המקום האהוב עליכם ביותר בקריית אתא? אני שואלת גם אתכם, מה המקום האהוב ביותר בקריית אתא? שמקום כזה שאתם אומרים, פה לנו יש את זה, ובמקום אחר אין. לצערי, אין מקום כזה. יש כאלה שיגידו, יש כאן גן משחקים יפה, שם הפינה נחמדה, אבל אין אופי. עכשיו, איך יכול להיות שעיר ציונית, חלוצית, כמו קריית אתא, לא עשו מזה, איך אני אגיד לך, קרנבל, קרנבל של עיר. למה הכוונה קרנבל? הרי היה פה הקמה של מדינת ישראל, עיר חלוצית, מפעל אתא, מה עברנו כאן בשביל להקים את העיר הזו? אז אני מדמיין את העיר הזאת כעיר, עיר מהסיפורים, עיר של כיכרות שמספרות את סיפורי עם ישראל, את מנהיגי עם ישראל, מהתורה, מהקמת המדינה, שכל כיכר יספר משהו, שבילי הליכה עם סיפורים מעוררי השראה, שבילים צבעוניים שאתה הולך סביבם וכל פעם אתה מקבל סיפור אחר על עם ישראל חי. אז אני באה ואומרת, בוא נהיה העיר הציונית הראשונה, העיר מהסיפורים הציוניים, עיר חלוצית, עיר עברית. זה הוויז'ן שלי על העיר הזאת, זה יכול להיות מדהים. ובעצם נוכל להעביר גם מסעות חינוכיים על סיפורים מדהימים. אנחנו נהיה עיר שמושכת קהל, עיר שיבואו ויגידו, קריית אתא, כן, העיר העברית הראשונה, העיר הטובה ביותר לגור בכל האזור, ולא סתם מובילה, מובילה באמת, מובילה בתרבות, מובילה באיכות, מובילה בניקיון, מובילה ביופי שלה. זה יכול לקרות, אנחנו גרים בסביבה מדהימה, סביב קריית אתא, שטחים חקלאיים, ירוקים. שאלה מה אנחנו עושים עם כל היופי הזה. אם אנחנו רק מתעסקים בלהגדיל את קריית אתא ולבנות, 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 שכונות חדשות, להשקיע בשכונות חדשות, או שאנחנו גם רואים את התושב הקיים. וככה אנחנו גם דואגים להתחדשות עירונית.